כמה חשוב בתקופות כאלה שכל אחד ירגיש אחריות מלאה עם כל יהודי ויהודי בכל מקום שהוא נמצא. הרי בכלל, כשרואים את הקשיים שיש לאנשים, בעיות בריאות, בעיות מכל מיני סוגים, שומעים כל כך הרבה קשיים, כל כך הרבה צרות של תאונות דרכים וכדומה, ובפרט כאשר המצב מגיע לכדי מלחמה של מאבק של ממש של חיי אדם, על אחת כמה וכמה שמוטל על כל אחד מאיתנו לעשות את שלו. אז אנחנו נקרא מהתהילים, למי שיש ספרי תהילים, כדאי לפתוח ונקרא יחד. זה טוב גם בכל שעה, אבל תמיד כשיש ציבור, יש לזה משקל יותר גדול, אני אקרא בכל רם. למנצח מזמור לדוד. יענך אדוני ביום צרה, יסגבך שם אלוהי יעקב. ישלח עזריך מקודש ומציון יסעדך. יזכור כל מנחותיך, ועולתך ידשני סלע. ייתן לך חלבביך וכל עצתך ימלא. נרננה בישועתך, ובשם אלוהינו נדגול. ימלא אדוני כל משאלותיך. אתה ידעתי כי הושיע אדוני משיחו, יענהו משמי קודשו בגבורות ישע ימינו. אלה ברכב ואלה בסוסים, ואנחנו בשם אדוני אלוהינו נזכיר. הם הקראו ונפלו, ואנחנו קמנו ונתעודד. אדוני הושיע, המלך יעננו ביום קוראנו. אין ספק שהקדוש ברוך הוא נותן הגנה ושמירה על עם ישראל, ותמיד צריך לזכור שעם ישראל עבר צרות במשך כל ההיסטוריה שלו, ועם ישראל חי וקיים לעד ולנצח נצחים, כמו הפסוק שהזכרנו, כל כלי יוצר עלייך לא יצלח, וכל לשון תקום איתך למשפט תרשיעי, אמן ואמן.